לנו המבורגר, בא לי טוב עכשיו. מה קשור למבורגר עכשיו? באנו למצוא רעיונות. כן, לא טוב בזה, אין לי, תביא זה משהו לזה. משהו, אתם בעסקי החתונות, אין שם כלום? אני חושב שאפשר לעשות מצגת. נתחיל מהרגע הראשון, איך שהוא התחיל איתה ב-ICQ, בכיתה י', לא יודעים בכלל מהחיים שלהם. ואז כזה צבא, זה... כן, באמת צבא, בבאר שבע, בברלין וזה, בדרום אמריקה. זה ביחד וזה. בגלפגוס, והיו על הסוס הזה, והיו על הסוס הזה, וטיילו ביער הזה, וטיילו בהר ההוא. יאללה, אפשר. טוב. Do you always trust your first initial feeling? Special knowledge holds true, bears believing. I turn around and the water was closing all around like a glove, like the love that had finally found me. Then I knew in the crystalline knowledge of you drove me through the crystal-like and clear water fountain, drove me like a magnet to the sea, to the sea, to the sea, yeah. Faces of love have changed, turning the pages, and I have changed. Oh, but you remain ageless. I turn around and the water was closing all around like a glove, like the love that had finally found me. And then I knew in the crystalline knowledge of you drove me through the mountain, through the crystal-like and clear water fountain, drove me like a magnet
וואי, זה מה זה נדוש, ועוד 10 שנים להכניס עכשיו במצגת, אנשים כאילו ירגמו. כבר אני מדמיינת את זה. טוב, אז יש עוד רעיון? 10 שנים לקבל. 10 שנים זה הרבה. די. יש לכם עוד רעיון? אם הוא היה סוגר, הוא היה יכול לסגור את זה אחרי 5 שנים, ואז היה לנו הרבה יותר קל. היה מצגת קצרה? יאללה, אני... טוב, אז זה נדוש, למישהו יש עוד רעיון? צח, יש לך עוד רעיון? יאללה, לא יודע, אתם, אולי תחברו איזה שיר משהו, חברות שלי להימור כזה. משהו... משהו קצבי כזה, שלא יהיה משעמם לכם. האמת שלא סיפרתי לכם, אבל יש לי כישרון. אני יודעת בשירה. אני יודעת. מה, ביטבוקס וכאלה? על מי את עובדת? שמה כזה כובע. C'est bon? Hyper bon, hyper bon. מור ואילה, מה העניינים? האם אתם כבר מרגישים מוכנים? סוף כל סוף נגמרו הלימודים. והגיע הרגע, אתם מתחתנים. יואו! הסיפור הזה התחיל לפני 10 שנים. הילה הייתה צעירה ובלי ניסיון חיים. אז מור על עצמו לקח את המשימה והבטיח ללמד על אהבה והגשמה. יואו! אנחנו לא רוצים אתכם כלירדים. את הסיפור שלכם כולנו מכירים. דרך דרום אמריקה עד דש החמימה, ועכשיו ברחובות בדירה המדהימה. יואו! הילה מבחינתה כבר ידעה מה היא רוצה, והיו לו דרישות מפה ועד להודעה חדשה. שלא יציע בשישי, ולא ביום הולדת. הצעה בחו"ל הייתה גם מוותרת. יואו! הציקה לכולם על הנושא, וכל הזמן חשבה, מתי זה כבר יקרה? יואו, מתי זה כבר יקרה, יואו? אז ממש לפני הפסח, ובלי לעורר חשד, מור מצא את המקום היחיד המיוחד ועל ראש פסגת המצעדה בזריחה, גרם להילה, לאושר ושמחה. יואו! אז מה עוד נאחל לזוג כזה מדהים? שלעולם תמיד תהיו מאושרים. שבביתכם ישררו רק אור ואהבה. צחוק של ילדים להצטרף לחגיגה. אבל פדיחה, מה, נשאיר רק כאילו בסרט וזה? לא. תגידי כמה פעמים בחיים הם מתחתנים? לא, מה השיר? כמה פעמים? סיוון זרמי? יש לי רעיון סוף הדרך. בואו נעשה להם, זה נראה לי אף פעם לא עושה, שיר כזה, שכל אחד מחזיק שלט, ורשום בו את המילים של השיר. אבל זה טוב. לא ראיתי את זה בחיים. אני לא. אתה גם חושבת. קהילה של משפחה בחו"ל, אז בחו"ל להצטלם, יהיה מגניב נראה לי. זה נראה לי רעיון טוב. רגע, נראה לי נדבר עם דור. כן, בוא נבקש עוד עצות. נגיד לו, שמע אם יש לו איזה משהו. דרוש, מה העניינים אחי? שמע רגע, אנחנו יושבים פה, הפרלמנט, ומנסים לחשוב על כל מיני רעיונות, לעשות למור והילה בחתונה, וחשבנו על מצגת, אתה יודע, חשבנו כל הדברים, וחסר לנו שיר. יש לך איזה משהו, אתה יודע, בשלוף ככה, אתה ומור בערך אותה מוזיקה. נראה לי אוריחנה. מה קשור i5 עכשיו, אחי, נו באמת. מה הקשר ל-i5? נדיר. דווקא הילה אוהבת. מאיר אריאל? לא, i5. לא מה שאמרתם. אתה בחרת לנו. יאללה, סגור, ביי, הסכם. תהיה ברור, ביי. וואלה, הייתי אומר לו, הנה זה בא של אריק סיני. איזה פלא, היא לא עושה לי עניינים. איזה פלא, היא באה לספרי שנים. מה הפלא
אז משתנים. מה הפלא כששרים יהיו זמנים? הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה, סיבה כל כך טובה למחשבה. הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה, סיבה כל כך טובה לאהבה. איך בן רגע יש מענה לשאלות, איך בן רגע הבנתי חוצים גבולות. זה הרגע שחלמנו בתפילות, זהו רגע שנכתב לשני קולות. הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה, סיבה כל כך טובה למחשבה. הנה זה בא, הנה זה בא, הנה סיבה, סיבה כל כך טובה לאהבה. רגע, מה עם איזה שקופית ברכה כזה בסוף? לא רוצים להם איזה משהו? חייב, חייב. נדוש אבל חייב. משהו מרגש כזה לספור. כן, לפחות על מה שאנחנו מסכימים. Well, it's a beautiful night. We're looking for something summertime. Hey, baby, I think I wanna marry you. Oh, well, I know this little chapel on the boulevard we can go. No one will know. Oh, come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow. Shots of patrol, and it's on.